שלום לכולם. החברים שלי ברוסיה אמרו שמשרד הבריאות שלהם ממליץ לשטוף את האף במים מלוחים נגד קורונה. אני לא יודעת כמה זה עוזר לקורונה, אבל זו הזדמנות להכיר לכם את הג'לנטי קריה, הטכניקה יוגית לשטיפת האף. זו טכניקה שאני מאוד אוהבת ומאוד ממליצה לכל מי שיש לו נטיות לאף סתום, אלרגיות, נזלת, בזמן שפעת, וגם לפרקטיקה של יום-יום. כשאני התחלתי את הפרקטיקה הזאת, אני התפלאתי כמה התחושה של הנשימה מאוד השתפרה, וכמה אף שלי שחשבתי שהוא פתוח היה סתום לפני שהתחלתי לשטוף אותו. אז באמת טכניקה מאוד מומלצת. אנחנו שוטפים את האף עם מים מלוחים. זו תמיסה פיזיולוגית שהיא בעצם 9 גרם של מלח על ליטר מים. תמדדו פעם אחת כמה זה 9 גרם לליטר ותעשו אדפטציות לכפיות וכוסות שלכם. כיוון שלכל אחד כוס וכפית זה משהו אחר, אז אני נותנת לכם 9 גרם לליטר, וזה מה שאתם צריכים להתמודד. אנחנו ממליצים לשטוף את האף במים חמים, לא חמים מדי, אבל לא קרים. כמו כל דבר, כשאנחנו שוטפים אותו במים חמים, הוא נשטף יותר טוב. את הטכניקה הזאת אנחנו ממליצים לעשות בבוקר, ולא לעשות אותה בערב, רק אם מישהו מאוד מנוסה יכול לעשות אותה בערב, כי מי שלא מנוסה נשארים שאריות מים בתוך התעלות, ואז זה יכול לגרום לדלקת. אז מאוד חשוב שאחרי שאתם עושים את זה, אתם נשארים קצת עם ראש למטה, או שעושים אימון יוגי, שהוא הכי טוב בשביל להוציא את השאריות המים. מה שחשוב שלא יישארו שאריות המים. גם לפעמים אתם שוטפים אף, אתם ממשיכים לעבודה, ואז עוד 10-15 דקות אחרי זה, תוך כדי נסיעה בעוד, אתם יכולים להרגיש שמים ממשיכים לנזול, אז פשוט לנגב את זה, להוציא את זה בכל דרך נוחה לכם, ולא להתרגש, זה בסדר גמור, ככל שאתם מתנסים יותר, אז בעצם אתם מוצאים את המים בתוך השטיפה, ובזה זה נגמר. זה פשוט עניין של ניסיון. בהתחלה המים יכולים לא לעבור, אז אנחנו פשוט בסבלנות ממשיכים לנסות, עד שמים מתחילים לעבור, או פעם ראשונה זה יכול בכלל לא לצאת, אז פעם הבאה, למחרת אנחנו ממשיכים, ואז לאט לאט אתם מתחילים לראות שהמים נפתחים והמעבר נפתח. זה הכל פשוט סבלנות, לא להתרגש, מאוד חשוב אחרי שאתם עושים את זה, בסוף להוציא את כל המים שאתם יכולים, איך שאתם יכולים, ולהמשיך יום כרגיל. אז בשביל הפרקטיקה הזאת אנחנו צריכים נטיפות. אני משתמשת בנטיפות כזה, ממלאי אינסטיטוט, אפשר לקנות אותו באמזון, אצלי הוא מפלסטיק, יש כאלה גם מקרמיקה. מפלסטיק זה מאוד נוח, הוא קל, אפשר לקחת אותו לטיולים, ממש ממש נוח. אז אני הכנתי מים מלוחים, אני שמה ממלאה את הנטיפות, ואז אני מתחילה מנחיר שמאל, אני תמיד מתחילה מנחיר שמאל. כשאני שמה את הנטי לתוך האף, אני בעצם נושמת עם הפה. אז אני מעבירה מים, אחרי שהעברתי את המים, אני עושה שאיפה, ועם הנשיפה אני מוצאה את כל המים החוצה. ואז אני עושה אותו דבר לצד שני. אז עכשיו אני מדגימה. אני עושה את זה בבית באמבטיה, זה מאוד נוח. אני עומדת מול האמבטיה, ואז זה מאוד נוח. פה אני פשוט הבאתי את הקערה בשביל שאני אוכל להדגים. אז אני עושה. סיימתי את התחולה של הנטיפות, אני עושה שאיפה ונשיפה. ואז אני עושה את הצד השני. אני שוב ממלאה את הנטיפות. וצד שני. אני מכניסה את זה לאף,
ואז נוטה את הראש. שאיפה ונשיפה. בסוף אני יכולה עוד פעם לקלח את האף ליד הכיור. אני משתמשת באצבע הקטנה בשביל לנקות כל נחיר בנוסף. אתם יכולים לראות במיוחד בהתחלה יש עוד כל מיני חלקיקים שנשארים, אז אני פשוט מקלפת, עוזרת לעצמי עם האצבע, מקלפת אותה בכיור, וזהו זה. אחרי זה אני עושה קצת תנוחות הפוכות בשביל לעזור למים, לשאריות המים לצאת, ואני ממשיכה את היום כרגיל. אז שיהיה לכם בהצלחה.